בני, תודה רבה על הדברים. אני מזמין את פרופסור גליה גולן מבית הספר לאודר לממשל, דיפלומטיה ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי בהרצליה. תודה. בנימינה, משפחה, רבותיי, גבותיי. אני הכרתי את עודד כשהוא חזר מארצות הברית עם הדוקטורט, אחרי שהוא למד בלימודים הסובייטיים באינדיאנה. ואנחנו עבדנו ביחד במספר פרויקטים במשך כמה שנים, ובעצם במשך למעלה מ-30 שנה אנחנו היינו בקשר, לפעמים פחות כשהוא היה בחול, לפעמים יותר, במיוחד כמובן כשהוא היה בארץ. וכשהוא חזר לארץ אחרי התקופה שהוא היה באוניברסיטת קולומביה, הוא בא להגיד שלום, ואני ביקשתי ממנו אז לתת הקורסים במרכז הבינתחומים הקשורים לרוסיה. אז הייתי כבר בפנסיה מירושלים, ועבדתי שם על הקמת בית הספר לממשל, ומן ההתחלה הוא זה שנתן את הקורסים, והיה ממונה על התחום הזה של רוסיה במרכז הבינתחומי. ובעצם הוא לימד שם עד לחודשים האחרונים, אפילו כשהוא היה כבר מאוד חולה. אז אני הכרתי את עודד בעיקר כמומחה לברית המועצות, מומחה יוצא דופן, מומחה מצוין לברית המועצות. ואני גם הכרתי אותו כקולגה, יוצא מן הכלל, אדם נדיב, נפלא. זה תמיד היה תענוג, בעצם היה כיף פשוט לעבוד איתו, לדבר איתו, לשוחח איתו על מדיניות החוץ של ברית המועצות, להחליף דעות, רעיונות. מה שהיה בשנים האחרונות ממש כיף, הוא היה קופץ לחדר שלי בהרצליה, והיה אומר, ראית את זה, קראת את זה, ראית מה שנאמר פה בספר החדש של גייטס. פשוט הוא בא תמיד בהתלהבות, והיה ממש תענוג לשבת איתו ולשוחח ולנסות עוד ועוד להבין ולנתח מה שפעם היה. זה היה ממש נפלא להתחלק איתו ולשמוע אותו ולראות איכשהו מה שהוא הציע, מה שהוא היה מוכן לתת. והוא נתן. וזה בעצם התכונה שכל כך בולטת בעיניי, שהוא נתן. הוא נתן לא רק לקולגות, אלא גם לתלמידים. התלמידים היו מתים עליו. נורא מאוד, מאוד מאוד אהבו אותו. מאוד אהבו אותו, ופעם אחת אני בעצם גיליתי את הסוד. הוא אז אמר לי שהוא היה בזמנו שחקן בתיאטרון. ואז הבנתי, והוא כך אמר לי כמה שהוא אוהב ללמד, והוא בהחלט היה מוצלח. הוא נתן מעצמו. הוא נתן לתלמידים, הוא נתן לקולגות, הוא נתן למשפחה, הוא נתן לחברה. הוא נתן מעצמו. עודד היה פשוט בן אדם. והוא חסר לנו, הוא חסר לי גם. תודה.